פה ממהרים, יש לך מיקרופון, דבר אליו. דבר אליו, הוא פתוח. היום אנחנו הולכים לפנק אתכם פה עם כמה דברים. קורצמן הביא לכם כמה פרסים פה, חבל לכם על הזמן. כל מי שנכנס... תבואו מוקדם, והסיכוי שלכם יותר טוב. זה המלצה מעולה, וגם כל מי שנכנס מוקדם, לפני שההופעה התחילה, קיבל פה ואוצ'ר קטן, ועם הוואוצ'ר הזה הוא יוכל לזכות בפרסים שקורצמן המלך הביא. קורצמן, בוא נראה להם מה הבאנו פה. יאללה, בוא נראה להם. יש לנו פה, זה מכנס גלישה אחד, מפנק של בילה. מכנס גלישה של בילבונג. יאמן. ועוד איזה מכנס לבנות שאנחנו אוהבים. עוד מכנס לצ'יצ'יות. צ'יצ'יות, אנחנו לא שומעים אתכם. משקף שמש וון זיפר. ומשקפי שמש של וון זיפר. יוניסקס. בקיצור, אנחנו נעשה פה הגרלה זריזה. נעשה את זה זריז, למה אנשים פה ממהרים, לחוצים בזמן. אסי, תגיד לי סטופ. I will. סטופ מן. אוקיי, 153, בוא לפה. 153, מי שיש לו את הכרטיס הזה, 153, מוזמן להגיע לבמה. בזמן שהוא יחפש את זה, אנחנו נמשיך, כי אתה יודע. עכשיו תורך. תורי, תגיד לי סטופ. סטופ! סטופ! עצרתי. 53, מי שמחזיק בכרטיס 53 מוזמן גם להגיע לפה. יש פה 53. אבל להגיע זריז, חבר'ה, זריז. פה הקלעה קצרים בזמן, אתם יודעים. Time is money, guys, come on. מה את? יאללה בואי, נו, קדימה. עם מי אתם מתעסקים פה? בוא גבר, בוא שנייה על הבמה. בוא, אל תתבייש. בוא. אוקיי, איך קוראים לך? He doesn't understand because he's not from here. Where are you from, mate? He's from Spain. Give him some applause. I want to hear you guys. יש תיירים בארץ, אתם יודעים. אחרי כל הבלגן. טוב, נועה. Spain, you want to say something in Spanish for the guys? זה שלך, נועה. לא, הוא מעדיף לשמור על שתיקה. קורצמן, ומה אתה מפנק אותו? קים. This is Kim, guys. This is Kim. Kim, the man from Spain. Kim had just won Billabong board Kim for girls. Kidding. כן, אנחנו משתדלים לעשות את זה כמה שיותר מהר, אז תסלחו לנו, כן? ונשאר עוד פרס אחרון. מה הפרס האחרון שנשאר? משקף וון זיפר. משקפיים של וון זיפר. איזה מתח. די.ג'יי, יש מצב לאיזה מנגינה עם מתח כזה? לא, עזוב, אין זמן, יאללה, שחרר. הופה, אהבתי את זה. תגיד סטופ. תתחיל קורצמן. סטאפ מן. 186, בוא לכאן, זכית. 186. מי 186? באמת? אתה לא ציני. אתה מסתלבט עליי. יש פה 186? יאנה, איפה אתה? אנחנו נמשיך. Another run. אנשים תוציאו אבל את הכרטיסים בשבוע הבא. גם יותר מוקדם תגיעו, אתם תקבלו את הכרטיסים, תוכלו לזכות בפרסים עוד יותר מגניבים נראה לי. אני לא יודע, זה תלוי בקורצמן, he's the man. הנה, 186 הגיע לבמה. 186, בוא לגן, גש לגן. נדב, קבלו את נדב, מחיאות כפיים לנדב, עשה מאמצים, קשה להגיע משם לפה. יאמן. תודה רבה, אנחנו נהיה פה גם שבוע הבא, Sunset Mondays, כוח רסטה. ילכו לתת פה הופעת רגעי מטורפת. דניאל, 106 FM, דוני קיסלוק, The DJ Man. קדימה, תן לי קצת מיוזיק.